פריסטייל ליברה אקספיריאנס סנטר הוא מרכז ההדרכה והמחירה של המוצר, אשר הושק בהצלחה ביוני 2016 בישראל. הרעיון של מודל ייחודי זה הוא להזמין את הלקוח להבין את המשמעות המלאה הנלווית לשימוש במוצר המהפכני הזה, ששינה את התפיסה של עולם ניהול הסוכרת והפך אותה לחוויה שלא נראתה קודם לכן. להתחבר לחיישן זה פשוט, ואפשר לעשות את זה בקלות מול סרטון ביוטיוב. היתרון של המרכז בעיניי זה ההסבר שאפשר לקבל אותו על נתונים העשירים מהמערכת. אחרי הפגישה שלי עם המומחה במרכז, התחלתי להסתכל על הסוכרת שלי אחרת. הצגת המכשיר, הדרכה וחשיפה לעולם חדש של נתונים הם חלק בלתי נפרד מהחוויה של הלקוחות שמגיעים למרכז.